אם יש דבר שאני לא סובל, אבל ממש לא סובל, זה אמונות תפילות. כל המיסטיקה הזאת שעכשיו אי אפשר לברוח ממנה. לאיפה שאתה לא מסתכל, אתה רואה איזה בן אדם ששקוע עד האוזניים באיזו אמונה תפלה או מטופשת או באיזו איוולת אינפנטילית. כל מיני קמאות, לחשים, נחשים, מים קדושים, כל מיני בבים ובבות ושנתי ושמנתי ועוד 1,001,000 אמונות תפלות שהשד יודע מי המציא אותן. יש לי חבר אחד ניסים. זאת אומרת, היום קוראים לו ניסים. שמו הקודם היה משה. את הניסים הוסיפו לו אחרי שקרא לו נס והוא ניצל ממוות כשהתחלק באמבטיה. והנס קרא לו, ככה הוא אומר, בגלל ספר תהילים קטן, מחזיק מפתחות בצורת חמסה ונעל ימנית של תינוק שתלויה על הראי שלו ברכב. אתם יודעים, הנעל הזו שמפריעה לך כל הנהיגה? מה שלא אמרתי לכם, זה שהחבר הזה שלי ניסים, שהיה פעם משה, הולך באופן קבוע עם גולה סגולה בכיס. והגולה הזאת היא לא סתם גולה, זו גולה מיוחדת, שהוא קיבל פעם מאיזה רב שנקרא המקובל מיקרוגל. על המיקרוגל הזה מספרים ניסים ונפלאות. מספרים שיש לו קשר ישיר לעולמות עליונים, ושמשם הוא מביא לכל מיני חיל חיים וראשי ממשלה כל מיני דברי חוכמה. ובעיקר עצות, אם לרוץ לפריימריז או לוועד הבית. מספרים עליו שהוא שם עליך את היד, והמקום מיד מתחמם כמו מיקרוגל. מספרים אפילו שהוא יותר מקובל מהרנטגן. וזה, אם אתם שואלים אותי, זה בגלל שבמיקרוגל יש קרינה פחות מסוכנת באופן יחסי. אנחנו הרי בתקופה ירוקה, לא? כשאותי כל הדברים האלה מצחיקים. גולה בכיס, נעל של תינוק, מים קדושים, תאמינו לי, חרטה ברטה. וכשאני אומר לחבר שלי לצאת מכל המסחרה הפרימיטיבית הזאת, שום דבר, הוא מאמין באמונה שלמה שכל זה נכון. וכשאני אומר לו, די, מספיק עם כל השטויות ובלבולי השכל, תחזור להיות משה, ניסים. אין כזה דבר, ניסים ונפלאות, אין. אז הוא מראה לי את שתי הרגליים שלו שנמצאות בגבס מאז התאונה ושואל אותי, וזה מה? זה לא נס? הרי יכולתי לשבור את הראש. לא יודע, אתם אולי אוכלים את היטריות האלה. אני ממש לא. אבל מה? אין עם מי לדבר. כולם עכשיו בתוך הסיפור הזה של האמונות תפילות. כולם. שחקני כדורגל, רופאים, דוגמניות, בדרנים, חברי כנסת. מי לא? קחו את מה שמו. שר הביטחון. מספרים שמאז שהרב המקובל המהולל מן ההלל ברך אותו, הוא הולך באופן קבוע עם שום בנעל. הייתם מאמינים? שום בנעל. וזה עוד שום דבר. שמעתי מאחד מאנשי הביטחון של ראש הממשלה שהוא משתדל לא לדרוך על חריצים של מדרכה. וזה בגלל אמונה שאומרת שמי שדורך על חריץ של מדרכה לא גומר קדנציה. אתם יודעים מה? את זה אני עוד יכול לקבל. אבל שום בנעל? זה סייסים, על זה עוד לא שמעתי. זה צריך להיות או פקיר, או קמיקז, או שר ביטחון בממשלת אחדות כדי ללכת עם שום בנעל. אני את השום שם בכיס. כבר שנים. זה הרבה יותר הגיוני, לא רחוק מהכרטיס אשראי ומהתמונה של הבבא סאלי. זה לא כבד, זה לא תופס מקום, ואם לא יועיל, זה בטח ובטח שלא יזיק. כולכם ברוחם. רק היום במחלקת הקוסמטיקה 50% הנחה על כל בושם שני שבמבצע. יצא לכם פעם להיכנס לסופר פארם? זה מה שנקרא דרג סטור. אתם יודעים, איפה שמוכרים לך כל מה שאתה לא צריך, ממשחה נגד חורים, דרך סוכריות מנטה נגד הריון ועד דירה לזוגות צעירים בסביוני אור עקיבא. לפני שבוע יצא לי לבלות בכזה סופר פארם. כל מה שרציתי זה כדור נגד כאב ראש, משהו כמו אופטלגין או אקמול, זה הכל. אז ניגשתי בתוך הסופר פארם לאזור בית המרקחת כדי לקנות אקמול. אבל בדרך ראיתי על איזה מדף סבון רחצה מים המלח בטעם קוקוס, ואני נורא אוהב קוקוס. אז קניתי. אחר כך ראיתי על מדף אחר תה צמחים בטעם תירס אורגני. אז קניתי. ואז ממש לפני הקופה ראיתי קוצץ ציפורניים שהוא גם חולץ פקקים. אז קניתי גם, שיהיה. איך שאני מגיע לקופה כדי לשלם, אני רואה שהקופאית מסתכלת עליי עם העיניים הכחולות שלה ושואלת אותי, אתה חבר מועדון? לא, אני רוצה רק לשלם וללכת. ובקלאב אתה לא חבר בקלאב? לא, גברתי, שום מועדון ושום קלאב. רוצה לשלם וללכת. אתה בטוח שאתה לא חבר? גם לא במועדון הסופר פארם?
לא גברתי, אני לא חבר לא במועדון הסופר פארם וגם לא במועדון המסחרי-כלכלי. פעם, מזמן, הייתי חבר במועדון הים התיכון. רגע, אם היית חבר במועדון הים התיכון, אז אני חושבת שיש לך זכות לקבל חינם תרסיס לרהיטים אם אתה קונה פינצטה למריטת גבות, אה? ואז אני רואה אותה שולחת יד אל מערכת הכריזה וצועקת לתוך המיקרופון. אחראית לקופה ראשית, אחראית לקופה ראשית. לא צריך הנחה, אני אומר לה, לא צריך, רוצה רק לשלם וללכת. איך אתה משלם? בכרטיס אשראי או במזומן? באשראי, אני אומר לה, באשראי. בפיזה זהב או בישראגול טיטניום? למה שאם אתה משלם בישראגול טיטניום, יש לך זכות לקבל יחד עם הפינצטה שנותן לך תרסיס, גם סט ציפורניים מלאכותיות, אם אתה קונה 3 חבילות של צמר פלדה להברקת צירים, אה? ויש לך גם זכות לקנות משחה להורדת קסקסים, אה? אבל אני לא רוצה תרסיס, אני אומר לה, ואין לי קסקסים ואני רוצה לשלם וללכת. אבל חבל אדוני, חבל, זה בחינם, זה בא ביחד עם הקוצץ ציפורניים. אבל אני לא רוצה. אתה בטוח? אני בטוח, ואז אני רואה אותה שולחת יד שוב אל מערכת הכריזה. אחראית לקופה ראשית, אחראית לקופה ראשית. לא צריך אחראית, אני אומר לה, אני אחראי, ואני באופן הכי אחראי אומר לך שאני לא רוצה תרסיס. אבל אדוני, אני צריכה לשאול את האחראית, מה עושים עם בן אדם שלא רוצה חינם תרסיס במבצע? את יודעת מה? לא רוצה כלום. לא רוצה סבון בטעם תירס, לא רוצה שמפו בטעם, לא יודע מה, רוצה רק לשלם על האקמול בטעם כאב ראש ורוצה ללכת מפה. לא רוצה תה? אחראית לקופה ראשית, אחראית לקופה ראשית. אני נשבע לכם שהייתי הולך משם, אבל לא היה שם שום בית מרקחת אחר שפתוח בסביבה, ואני, כל מה שאני רוצה זה לשלם בעד האקמול וללכת הביתה. ואז מגיעה אחראית לקופה הראשית, ומסבירה לי שאני לא יכול סתם ככה לעזוב רק עם אקמול, גם אם כבר החזרתי את הסבון כי הוא רשום בקופה, אבל אם אני אוסיף עוד 20 שקלים, אז אני אקבל סירופ מיוחד נגד שיעול בטעם שמפו, ודוגמית של נייר טואלט בטעם פירות יבשים. ככה מצאתי את עצמי עומד ומתווכח עם האחראית כשאף אחד מאיתנו לא מוכן בשום פנים ואופן לוותר לצד השני. מה אני אגיד לכם? המשא ומתן עם הפלסטינים? זה משחק ילדים ליד מה שאני עברתי שם. בסוף הם ריחמו עליי ושחררו אותי. אבל לא לפני שהוספתי עוד 250 שקלים. קיבלתי חוקן דיגיטלי, פלוס מדרסים, פלוס תריסר תחתונים לגבר מבד נושם בצבע ורוד פוקסיה עם פרופלו. כשהגעתי סוף סוף על סף התמוטטות עצבים הביתה, שואלת אותי אשתי, מה זה צריך להיות כל התחתונים האלה? נו, לך תסביר לה עכשיו שזה נגד כאב ראש. אתמול ישר בבוקר ב7 זה התחיל, הרגשתי שהולך סיפור בלתי רגיל. הוצאתי ראש החוצה, תפסתי את הגרון, המון דברים קורים בזמן האחרון, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל, אין לי רגע דל. שבתה לי הגננת, שבתה לי המורה, סגרו לי את הבנק ואת המשטרה, שיחקנו אבא אמא, עשינו הפלה, בגלל ההפלה נפלה הממשלה, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל, אין לי רגע דל, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל, אין לי רגע דל. סגרו לי את הנגב, פתחו לי את אל על, השאירו את האשפה, לקחו את החשמל, תרימו את הכנרת, חבל על כל טיפה, שיחקנו כדורסל, אני על הספה, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל, אין לי רגע דל, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל, אין לי רגע דל. צהריים שרפו מיליון פרחים, כל הבנות שמנות, כל הגברים קרחים, כי ככה כל הערב זה לא יכול להיות, ממש כמו בשייקספיר, הכל מלא גוויות.
בסוף היום הייתי ממש בעננים, איפה ישנם חיים כל כך מעניינים. אמרתי לילה טוב, ובעזרת השם אולי מחר יהיה לי יום משעמם. כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל. אין לי רגע דל, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל. אין לי רגע דל, כי אין לי רגע דל או סקנדל או פסטיבל והוא ואל תשאל. אין לי רגע דל.